קשה עד כמעט בלתי אפשרי לדבר היום על גלישה בטוחה באינטרנט, במיוחד כשמתייחסים לילדים ולבני נוער שמחזיקים אייפון אחד בכיס וטאבלט אחד בתיק. אבל מסתבר שלא כולם חושבים כך. מצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס מהליכוד ביתנו, יושבת ראש הוועדה לזכויות הילד. שלום אורלי. שלום לך. אז השבוע התקיים כאן בכנסת יום האינטרנט הבטוח. בעצם נכון. מה אומר היום הזה? היום הזה בעצם בא גם להעלות את המודעות הן של בני הנוער, של הילדים, אבל בעיקר של ההורים המבוגרים שבינינו, שלא צריך לגלות הרבה, אבל אנחנו די מפגרים אחרי הדור הצעיר בכל מה שקשור להתפתחות הטכנולוגית, ובעיקר לכל מה שקשור לגלישה ברשת. כן, אמרתי מקודם שאין דבר כזה גלישה בטוחה באמת, את מסכימה עם הטענה הזאת? השאלה מה זה גלישה בטוחה, והשאלה אם אין צבעים באמצע, אם הכל זה 100% או כלום. ואנחנו בהחלט חושבים שצריך לשלב פה כוחות. אז כמובן גם המודעות של ההורים, גם היכולת שלהם לפקח על מה שהילד צורך, אבל בהחלט גם לבוא ולהכשיר את הילדים, למשל כמו הפרויקט של גוגל, שבא ולקח בני נוער והעביר אותם מסלול של הכשרה מאוד ייחודית, והפך אותם להיות נאמני שומרי מסך של החברים שלהם. אז הם עושים פעילויות בתוך בית הספר, הם גולשים ברשתות, הם עומדים דקה אחת לפני שילדים נפצעים או נפגעים, כי הרשת יכולה להיות כל כך הרסנית, בעיקר על נפשו של הקטין, שהיא מאוד מורכבת בשלבים של ההתבגרות, שאנחנו חווינו את זה ויודעים כמה הכל נורא עדין. וכמובן שיש את הצעת החוק שהצלחתי להעביר אותה טרומית, ואנחנו זה בדיוק, היא עברה בקריאה טרומית, מדברת על ווב פילטר, על סינון אתרים, נכון? נכון. שלמעשה הורים יוכלו להתקשר לספק התוכן, וספק התוכן יהיה מחויב לתת להם אפשרות לסינון אתרים. אז בהצעת החוק שלי, ההורים לא יצטרכו אפילו להתקשר לספק התוכן. ספק התוכן יצטרך ליצור איתם קשר אקטיבי, לא עוד איזה מייל כזה שאי אפשר לדעת מי פתח או מי לא, או איזה מכתב שאתה יודע, ברגע שאנחנו רואים אוטומטית זורקים ולא בודקים את האותיות הקטנות. הוא יצטרך, בדיוק כמו שיודע להציע לנו חבילות גלישה וכל מיני דברים שעולים בכסף, הוא יצטרך ליצור קשר עם אותם לקוחות קיימים, הוא בעיקר הלקוחות החדשים, ולהגיד להם, אדוני, על פי החוק אני מחויב להציע לך אינטרנט ידידותי מסונן, בטוח לילדים, אתה מעוניין או לא. באותה מידה הצעת החוק מדברת על כך, וזה הסיכומים שהגענו עם שר התקשורת, וצריך להגיד לו פה תודה רבה, גלעד ארדן, שכל חברה בהתאם לגודלה ולמספר לקוחותיה, תפריש בכל שנה סכום מסוים שווה קופה, ששם אפשר יהיה לנצל את הכספים האלו באמת להכשרות, ללימודים. אז תני לי להקשות עלייך בעניין הזה, כי זה בסדר שבאמת חברות האינטרנט יבואו לקראתם של ההורים והילדים ובאמת יעשו את התהליך האקטיבי הזה. דרך אגב, זה חינמי. כן, כן, לגמרי, ברור. השאלה אם העובדה הזו מכסה על העניין שאמרנו אותו בפתיח, של הסמארטפונים, של הפלאפונים, שהיום כל ילד חשוף לזה. כן, כן, כן. חברה סלולרית מספקת היום שירותי אינטרנט. אם היא מספקת שירותי אינטרנט, וזה לא מעניין אותי אם זה באמת בסמארטפון או במחשב הנייח בבית, כל מי שמספק את השירות הזה יהיה מחויב בחוק. ויתרה מכך, אתמול בוועדה, הצלחנו גם להבין ש... לא בטוח שמה שמציעים היום כאיזושהי חבילה בסיסית זה בהחלט מספק. אנחנו נצטרך לדרוש שהחבילה החינמית תהיה חבילה אפקטיבית, חבילה שבאמת תכסה עד כמה שניתן. כמובן שיש תמיד את האקסטרה לארג' שאתה יכול לקחת ולהוסיף ולנסות לסגור את הפינות, אבל בהחלט שהחבילה שתוצא היא תהיה חבילה נכונה, חבילה שמכסה עד כמה שאפשר ושהיא תינתן באופן חינמי. אבל יש עוד פרק שעליו סיכמנו ביחד עם שר התקשורת גלעד ארדן, זה הקטע הפרסומי, ההזרה של הורים שעוד מעט יוצא באמת מסע פרסום גדול, אין בטלוויזיה, אין בעיתונים ובכלי התקשורת האחרים, ששם יזהירו את ההורים, יפקחו את העיניים, יזהירו את הילדים, את בני הנוער, כמה מסוכנת הגלישה אם אנחנו לא יודעים מי באמת נמצא בצד השני, כי אותה ילדה שנדמת לנו מאוד תמימה יכולה להיות איזשהו גבר פדופיל שרק מחפש עכשיו להפיל ילדים ברשת. באותה מידה אנחנו גם נקיים ונקים אחרי קיום החוק מועצה לאומית לגלישה בטוחה לילדים, שתפקידה יהיה באמת כל הזמן לבדוק מה קורה, מה יתחדש מבחינה טכנולוגית, ולהתאים את האמצעים למה שהשתנה. עבודה, חקיקה, חינוך, פרסום, הכל שזור זה בזה. חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה לך.